קצת לפני התפיסה של ההפרדה. אתה מבין איפה מוביל הקווין הזה? אתה ברור לו דיין? אני עדיין לא. יש כאילו עולם, יש משהו שהוא נמצא מחוץ לעולם. או תגיד מחוץ לעולם, או תגיד בנקודה הפנימית ביותר של העולם. שאולך תבין, כוונה תגיע למהות של הדבר, ושתגיע למהות של הדבר לא יהיה לך קונפליקט. כי אתה לא מבין, אתה אומר אני רוצה את זה, ואין לי את זה. אתה לא מבין את השכל שבדבר. נכון. אם היית מבין למה אתה רוצה את הבחורה, למה משהו מצוין מצביע לך, מסתכל פנימה, ואומר אני רוצה את זה כי, אז אתה מגיע בסוף לכי אני מבדיל בין יש להם, וזה עצמו לא מחויב, אוקיי, אז נעלם השאלה. אני מבין את מה שאתה אומר בתיאוריה, אתה מספר לי על הסוף וזה בסדר, קיבלתי. אבל זה הגיוני. אבל השאלה איפה אני נמצא עכשיו? תחליט, איפה בא לך להיות? כמה אתה רוצה... לא, השאלה איפה אני נמצא ברמת ההבנה שלי, כי עדיין צפים דברים מסוימים שכנראה יש שם קונפליקט שעוד לא פתרתי, שאני כל הזמן עוצר שם. אם אתה לדוגמה, בוא ניתן לך דוגמה, נגיד, סתם, נמציא דוגמה, אוקיי? נגיד לדוגמה שיש איזה בחורה שאתה רוצה אותה, אמר לך לא. בוא נגיד שאתה אומר, למה אמרה לי לא? אני רוצה שתגיד לי כן. דוגמה. אם היית מפעיל את המוח שלך, היית מגיע להבנה שמבחינתך אם תגיד לך כן ולא, זה אותו דבר. אבל עד לא, באותו דבר, במובן שאפילו היית אומר איזה מזל שהיא אמרה לי לא. או יותר טוב שהיא תגיד לי לא. או אפילו היית מתו... אם נגיד זה מבייש אותך שאמרה לך לא, היית צריך להתבייש שאמרה לך כן. כאילו, עכשיו זה קצת שכל, אפילו קצת את המוח. קצת שכל, קצת יצירתיות, ותצליח לראות את ההפך של הדברים, וזהו. טוב, נו, אז ספציפית אליי, כאילו... השאלה היא, כמה אתה מתעקש לראות את ההפך של הדברים? או שפשוט יש לך דברים שאתה רואה אותם, אתה לא רואה את ההפך שלהם. אבל איזה ההפך? נגיד, אתן לך דוגמה. אתה יודע מה הבעיה שלך? בוא נמציא בעיה, בסדר? מה הבעיה שלך? שאתה לא סובל מספיק. זה גם נכון. זה גם נכון. אם הייתי סובל מספיק, לפחות הייתי יודע במה לאחוז או במה... לא, לפחות הייתי רץ יותר מהר, לפחות הייתי רץ לכיוון כלשהו. נכון, נכון. אני אתן לך דוגמה. נגיד שיש דוגמה, מישהו שאומר לך לא רוצה, אבל נניח, האם אתה יכול להגיד לעצמך, להכריח את עצמך, להגיד זהו, עד כאן. אני עכשיו חייב למצוא מה טוב איזה שהיא אמרה לי לא. למה אני שמח שהיא אמרה לי לא, למה אני בכלל לא רוצה שהיא תגיד לי כן, ולמה הטעות הכי גדולה שעשיתי בחיים שרציתי אותה, ולהכריח את עצמך למצוא את זה. לא לחשוב על זה בתור איזה דיון פילוסופי כזה, אבל מה אני מתכוון? כי ההצלה שלך תלויה בזה. כן, אני מבין בתיאוריה, אני מבין בתיאוריה. אני... בפועל אני לא יודע מה, כאילו... מה? מה לתפוס, מה לשאול, מה... לשבת לשולחן, לשבת על השולחן, לשבת, לרשום נייר. אני חושב שמשהו. עכשיו לכתוב את ההפך שלו. ולשבת להזיע עד שתמצא את הפתרון למה ההפך שלו נכון באותו מידה. פתרת פעם בסודוקו? את שיחקת פעם שמה? אני כל הזמן עומד באמצע הזה, אין לי שום דבר שאני יכול להגיד אני חושב ש... או שהדברים שאני באמת חושב שאני לא מסוגל להגיד לעצמם. אבל זה לא אמת, אתה עוד יכול לא חושב ש... התחושות שלך מראות מה אתה באמת חושב. אם אתה מרגיש ש... זה מה שאתה חושב ש... אם היית חושב ככה, היית מרגיש ככה. אבל אני לא בטוח, זה... אל תגיד לא בטוח, שעכשיו מישהו אומר אתך לא, אתה באמת לא בטוח אם זה טוב או לא טוב. בתחושה שלך, מה אתה מרגיש? גם שמח, גם עצוב? באופן שווה? מה האמת? בתחושה שלי אני מרגיש רב. יפה, אז אל תעשה לי דאווין של תראה, אני בכלל לא יודע מה האמת, אני לא יודע מה, אל תספר לי את הסיפורים האלה. זה לא האמת שאתה לא יודע מה האמת. כאילו, אני לא מתכוון למה שאתה יודע מה האמת, אבל אתה לא באמת... ניטרלי לגמרי. תראה, אם אתה עכשיו אומרים לך, תכתוב ספר פילוסופיה, ותביא טענה, אתה אומר, אני לא יודע שום טענה אם היא נכונה או לא, אבל ביום יום בחוויה שלך,
יש טענות שאתה חושב שהן נכונות, עובדה שאתה חווה אותן. אם היא אומרת לך לא, ואתה חווה את זה כרע, לדוגמה, אז זה נקרא שאתה באמת חושב... תראה, במקרה שלי, עזוב, אם... אין לי מקרה כזה שהיא אומרת לי לא. הנה, עוד פעם סיפרת לי סיפורים עכשיו. אתה יודע באמת שזה לא נכון. אני לא נותן לה את הצ'אנס להגיד לי לא. תגיד לי, אתה באמת אתמול, אתה לא הבנת שזה סתם הייתה דוגמה. אני מבין את זה, אבל כל העניין הזה שזה... נגיד, לי יש מחשבה שיפוטית מסוימת, אוקיי? מה שסיפרת לי קודם, לדוגמה, מה שסיפרת לי קודם. זה היה בראש שלי, לא היה שום דבר. כן, אבל אתה חושב שאני גם בראש שלי לא. לא, אתה לא הבנת, אבל זה אותו דבר. התחושה נמצאת לך בראש, התחושה של ההחמצה. יש משהו שאתה חווה שהחמצת אותו בחיים? לא שהיא אמרה לך לא, יש משהו שאתה חווה שהחמצת אותו בחיים? כן. יפה. עכשיו, אם אתה חווה שהחמצת, זאת אומרת שאתה חווה אותו כמחויב. באמת? מה שני ההפכים שלו? אחד שהוא אפשרי, שתיים, שמחויב הפוך. נכון? אוקיי, אז אני... תרשום לעצמך, אני חווה שהחמצתי את זה ש-X. כן. עכשיו, אני חייב למצוא למה המזל שקרה לי בחיים זה שאין לי את זה. זהו. אם נגיד רכב נכנס בך, כנגיד שאתה נוסע, ורכב כמעט נכנס בך ומחמיץ אותך. אתה אומר, אוי, איזה החמצה הייתה, או שאתה אומר, וואי, איזה מזל שהוא לא פגע בי. מה אתה אומר? מזל שהוא לא פגע בי. יפה, למה אתה לא אומר, מחמיץ אותי? אתה לא רוצה את זה, נכון? אתה צריך להגיע למצב שכשאתה תיזכר בסיטואציה הזאת, הספציפית, אתה באמת תחווה את זה כאילו רכב אמן לפגוע בך ולמזלך הטוב לא פגע בך. אתה מבין אותי? כן. מה אתה מבין אותי? שהמטרה היא להגיע למצב שבו בעצם יש לי שיפוט מסוים על הסיטואציה, יש לי איזה שיפוט, שאם אני אצליח לראות אותו בצורה אחרת אמיתית, אז אני אחווה את זה, אני אחווה אחרת את המצב. כן, אבל מה זה בפרקטית? אוקיי, ברמה הפילוסופית, אתה יכול להגיד שאתה לא בטוח בשום דבר. אוקיי, אבל ברמה הטכנית, ברמת החוויה ביום יום. באמת, אני לא רוצה שאני רואה את זה. אבל בחוויה ביום יום, אתה באמת כן חווה החמצה. כן, נכון. לדוגמה, נגיד שעכשיו ראית תוכנית שקוראים לה, קוראים לה, מה התוכנית? לא, זה בויס נגיד. סתם, סתם, כי זו תוכנית האחרונה, אוקיי. אז נגיד, אתה רואה את ההוא של המוזיקה, ואתה אומר, חבל שאתה לא שם, לדוגמה. מה אתה חווה? החמצה. יפה. האם אתה מסוגל לחוות את זה, כאילו אתה נוסע ברכב, הרכב כמעט נכנס במישהו, או כמעט נכנס לבניין, ואתה כמעט נופל לתהום, ובשנייה האחרונה מישהו בא, ומעיף אותך החוצה, ומציל אותך, ולהגיד, וואו, איזה מזל שאני לא שם, אתה מסוגל לחוות את זה? לא. אתה מבין מה אני מתכוון? אני מבין, פשוט נראה לי לא הגיוני. עכשיו, למה? כי לא מספיק רע לך מההחמצה, אם היה לך יותר רע מזה שאתה מחמיץ את הדבר, היה לך כל כך חי שהייתי בכלל יכול להיפטר מזה. כן, לא מספיק רע לי. אז אני אומר, אתה לא צריך לחכות שיהיה לך יותר רע, אתה יכול לפני שאתה חולה גוסס, כבר מגיע לרופא, לא צריך להיות גוסס כדי להגיע לרופא. אבל איך? אוקיי, אני מבין. לא, איך? אז אתה לוקח נייר, שלום, אני רוצה להבין, אוקיי, אני חווה החמצה מזה שאני לא X. איך אני חווה את זה כזכות שאני לא X? איזה מזל היה לי בחיים שאני לא כמו. אז אוקיי. ובוא נגיד מה לי עולה, איך עושים את זה, אני חושב. איך אתה חושב? תסתכל עם החסרונות של ה-X, על היתרונות שלי. ככה? או יש עוד משהו? לא, מה פתאום. למה זה לא עובד? למה זה לא עובד? כי אתה אומר, אוקיי, בוא נמצא מה החסרונות שלו. ובוא נמצא מהיתרונות שיש פה. כן. ואז נגיד, אוקיי, איזה מצב שאני פה, אבל למה זה לא? כי בלב שלך אתה אומר, כן, אבל אני עדיין מחמיץ את היתרונות ששם. נכון. יפה. אז אגב, אני מכיר את כל הפתלתלות של ה... אז מה עוד יש? רבי נחמן אמר פעם, התלמידים שלו אמר להם, אני הכרתי את היצר הרע שלכם. אני יודע בדיוק את כל התככים, המזימון, אם אני אחשוב ככה, אחשוב ככה, אחשוב ככה, אחשוב ככה. בכל מקרה, אז מה עוד יש? לחפש מה היתרונות שאתה חושב שיש שם, ולמה הם חסרונות. הבנת את ההבדל? דוגמה, היתרון שהוא שם כי הוא מפורסם. החיסרון שהוא שם, שיהיה בזמן פנוי. כן. נניח.
אז מה החיסרון? טוב, אבל אני רוצה גם להיות מפורסם וגם להיות פנוי. כן. אז זה לא עזר. אוקיי? זה כמו תראה את חצי הכוס המלאה, אתה אומר נכון, אבל יש בו חצי כוס ריקה. כן. אוקיי, אז מה אני אומר? אני אומר, תיקח את היתרונות, לדוגמה, היתרון... שהוא מפורסם. שהוא מפורסם, ואז תנסה לראות למה מפורסם זה רע. אז בעצם, אבל זה כן נסתכל על החיסרון של המפורסם. לא, אבל לא, אתה צריך להבין מה אני מתכוון. למה עצם הפרסום הוא רע? לא איזה חסרונות נובעים לך. אז איך אתה הולך? אתה אומר, אוקיי, מה טוב בזה שהוא מפורסם? למה זה טוב להיות מפורסם? כי לדוגמה אתה מקבל הערכה. הערכה, כסף, יפה. הערכה, כן. דוגמה. עכשיו אתה צריך למצוא למה לקבל הערכה זה רע. למה לקבל אהבה זה רע? תבין מה אני מתכוון? לא אם אני אהיה מפורסם, אז זה ידפוק משהו אחר. לא, לא. תחפש מה היתרונות של מפורסם ואותם תהפוך לחסרונות. אתה מבין אותי? אני חושב. אפשר לנסות כאילו? כן. לא, קודם כל מה הבנת ברמת החשיבה? לפני ה... לקחת את היתרונות ממש ואותם לראות למה טוב שאין לי או אותם לראות למה... כחסרונות. למה היתרונות הם בעצם חסרונות, כן? כן, היתרונות עצמם. כן. לא למה הם מביאים גם לחסרונות, למה הם חסרונות. תראה, אני לא טיפש, אני אומר לך... זה בגלל הצד השני שלהם. מה? זה בגלל הצד השני שלהם, של היתרונות, למשל... רגע, רגע, בוא נסביר ברמה הלוגית. אם אתה לוקח חצי כוס, אתה מסתכל על חצי הכוס המלאה, אתה חייב להבין שתמיד תהיה גם חצי כוס ריקה. אוקיי? ואתה אף פעם לא תהיה מרוצה, כי יש חצי כוס ריקה. חייב לדעת את זה. עכשיו, לכן אתה צריך להסתכל על, על חצי הכוס... המלאה כמלאה. כל חצי הכוס הריקה כמלאה. כן. כן. אוקיי, אז מה זו הפרקטית? אז נגיד לפי הדוגמה הזאת. אז נגיד הערכה. הוא מקבל הערכה. מה הדבר הכי טוב להיות מפורסם? הכי טוב. מה הדבר הטוב ביותר שיוצא מלהיות מפורסם? אני חושב שהערכה זה... אחד הדברים הטובים, כלומר זה משהו באמצע. מה הדבר הכי טוב שיכול לקרות, שיכול לצאת לך מזה שיהיה מפורסם? הערכה נגיד? כן. אוקיי, מפורסם במובן הטוב. במובן הטוב. בסדר, מה נדאג, אוקיי, ומה טוב בזה שיעריכו אותך? שאתה תעריך את עצמך, אני... אוקיי, אז מה הדבר הטוב ביותר בזה שתהיה מפורסם? שתעריך את עצמך. יפה, עכשיו תסביר לי למה לעריך את עצמך זה רע. תגיע, כאילו תגיע לדבר שהוא בטוח נכון? לא, לא, לדבר שאתה אומר, אוקיי, זאת האמת? יפה, את זה עכשיו תהפוך לי אותו. כן. המחויב זה לא אוהב את עצמך, כאילו. לדוגמה, תראה, כי להגיד מפורסם, אתה יכול להגיד לי, טוב, יש לנו חסרונות בזה. אבל אם אתה נכנס לשורשים, למה זה טוב להיות מפורסם? כן. אז אתה מגיע פנימה, אתה אומר, אוקיי, כי מעריכים אותי, כי אני מעריך את עצמי, כי אני אוהב את עצמי. כן. עכשיו תמצא לי למה זה רע לאהוב את עצמך. מה טוב ולשנוא את עצמך? שאתה מתסכס אתה לא לאהוב את עצמך. מה? לא יודע, ש... שאלה... קודם כל הבנתי את החשיבה. הבנתי את החשיבה. תסביר את זה עוד פעם. להסתכל על היתרונות שיש בדבר. אוקיי, להגיע למקום הכי מהותי שלהם. מה ההגדרה של מהותי? למקום הכי שנתפס בעיניך כאחי? הכי מחויב. נכון. ואז את זה לראות את ההפך שלו. כאילו, כשתגיע לנקודה שאתה אומר, אוקיי, זה אני חייב להשיג אותו, כן. יפה, את זה תהפוך. כן. כי אתה לצורך העניין מוכן גם לוותר על הפרסום תמורת הערכה עצמית. נכון. יפה, לכן אתה צריך להיפטר ולרצות הערכה עצמית. כלומר, אתה בעצם אומר ש... נגיד הערכה עצמית, זה מה שאני רואה, בראש שלי הוא רק יתרונות כרגע. נכון. ואז הוא אומר, תראה שזה לא רק יתרונות. לא, תראה שזה רק חסרונות. אל תהיה נדבן. כי אם את עוד פעם תתחיל איתי עם לראות שזה לא רק יתרונות, זה בעצם אומר שאתה תגיד, יש בזה גם יתרונות. ואם תגיד שיש בזה גם יתרונות, אז אתה עוד פעם תרצה את זה. נכון.
נכון. מבין את השכל? כי אני אגיד, טוב, נכון שיש בזה גם חסרונות, אבל זה גם יתרונות, אז תגיד, טוב, אבל אין לי את זה. לא, לא, רק חסרונות. זה יתפקס עוד יותר על היתרונות שהרגע... על היתרון של היתרון. כן, נכון. מה היתרון? עד שתגיע למקום שזה רק יתרונות. נכון, ואותו עכשיו תהפוך לחיסרון. כן. יכול להיות שזה לא אפשרי? אם זה לא אפשרי, אתה בבעיה. כאילו יכול להיות שזה רק יתרון. אם זה לא אפשרי, זה אומר שתמיד יהיה משהו שתמיד יהיה לך חיסרון. למה? כי תמיד יש איזה יתרון באיזה משהו שאין לך. וחוץ מזה, נגיד שאני אגיד לך זה לא אפשרי, זה עזור לך. לא, זה לא אפשרי. נו, אז זה אמר טוב, אז מה זה נתן? מה יכול להיות כאילו, נגיד מקרה כזה? אז בוא תחשוב, מה המחויב? מחויב זה... מה מחויב? תגיד לדוגמה שאתה חווה החמצה, נגיד שאתה חווה החמצה על זה שאתה לא שם. על זה שאתה... לא פורסם נגיד. כן. אוקיי. החמצה על זה שאני לא מעריך את עצמי, או... נכון? דוגמה, כן, על הערכה העצמית שאתה יכולה לנבוא מכך שהיית שם. נכון. עכשיו תסביר לי מה החיסרון בערכה העצמית הזאת. למה הערכה העצמית זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אי פעם? למה שווה להחריב את כדור הארץ ואת כל העולם כולו כדי שלא תאריך את עצמך? כי אני לא יודע לענות על זה. העניין שבראש שלי, אני לא יודע מה... אתה צריך להגיד למצב שנגיד אלוהים אומר לך, אתה יודע, אם תכן עכשיו נגיד לברות העולם, נגיד לפני, אבל תכן לברות העולם. אתה אומר, לא, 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 אל תברא את העולם, אבל למה לא לברות העולם? מה, איזה נזק יכול לקרות? אמרו לו, כי אני אאריך את עצמי. כן, זה, תקשיב, זה יכול לחסל אותי. שנייה, אבל יש לי פה איזו שאלה. כזה מצב, ואז אתה תגיד איזה מזל, וואלה. אני הבנתי מה התוצאה, אני אמור להגיע, אבל בואו שנייה נדבר על איך. הקטע שבראש שלי, כשאני רואה אותו, אני לא יודע באמת מה המציאות שלו, אם הוא מעריך את עצמו, הוא חובץ כל, אני פשוט משליך עליו. אני חושב שאני אמור בכלל. אבל אני בראש שלי משליך עליו שזה רק יתרונות. אני אומר, מה זה, נגיד הבחורה הזאת היא רע, אם היא הייתה, אין, לא יכול לדמיין בכלל איזשהו שום חיסרון, זה רק, היא כל כך מושלמת, זה כך נראה. ואז כלומר, ככה זה בראש שלי, ואז אתה אומר לי, תיכנס לראש שלי, תראה את הרק יתרונות הזה. אבל זה רק יתרונות, אני, כלומר, זה מרות העניין שזה רק יתרונות. תסבול, מה אתה רוצה? יש לך גם תמיד אופציה לסבול. נכון, אז זה מה שקורה בינתיים. סובל, באמת השלי עם הסבל. אוקיי, סבבה. אתה רוצה לשנות את זה? אני מסביר לך איך. תיכנס פנימה. אז איך אני אפרק את המחויב הזה שזה רק יתרונות? זה רק יתרונות להריך. נכון, זה רק יתרונות. עכשיו בוא נבדוק למה זה חסרונות. ובעצם במילים אחרות זה לשאול למה זה מחויב. תבין? זה בעצם מהות השאלה. זה כאילו כמו להיכנס פנימה, כאילו כמו להגיד שאתה אומר, זה המחויב? רגע, למה? כאילו אתה נכנס לתוך המחויב, כאילו נכנס לתוך השורש של המחויב. תבין את הכוונה? הבנת אותי? כן. בלימוי, מה הבנת? שבעצם... אם זה מחויב, נגיד זה מחויב סופי, אין מה לעשות. נכון? זה מחויב. אבל אם אפשר לפרק את זה, אם כלומר, אם יש לזה סיבה, אז... אז הופך את זה ללא מחויב, אז כלומר, יש לזה משהו שמניע אותו. ואז במילה, הוא לא מחויב, זה רק אפשרי, אז אתה לא יכול להשתעבד אליו. נכון. תראה, להגיד על משהו שהוא מחויב, זה בעצם להגיד שהוא מניע את כל התהליכים. זה בעצם להגיד שאי אפשר בלעדיו, שהוא מניע את כל התהליכים. אבל אתה צריך לחקור פנימה, כי אם יש לו הפך, אז הוא לא מחויב ברמה העקרונית. אז הייתי אומר שהמחויב של להעריך את עצמך זה ה... כמה שווה, כמה מחויבים, כאילו זה... להרגיש טוב נגיד. זה להרגיש טוב, איך אתה רגיש טוב, זה להעריך את עצמך. אבל יש את האופציה... למה, רגע, למה? קודם כל, אם מחויב להרגיש טוב, ואת כל, למה אתה צריך להעריך את עצמך כדי להרגיש טוב? אתה הבנת? כן. הבנת? מה הבנת? שאתה יכול להרגיש טוב גם בלי להעריך את עצמך. קלוס. מה נתת לי פה? שני מחויבים. אחד להרגיש טוב, שתיים כדי להרגיש טוב צריך להעריך את עצמך, זה שתי מחויבים. לא, אמרתי, זה המחויב של זה. אחד, אתה חייב להרגיש טוב, שתיים כדי להרגיש טוב צריך להעריך את עצמך. נכון.
מה המסקנה? אתה יכול להטיל ספק בשני מקומות. אחד, מי אמר שצריך להרגיש טוב? שתיים, מי אמר שכדי להרגיש טוב צריך להעריך את עצמך? אתה הבנת? כן. מה הבנת? ששניהם לא בכך מחויבים. לא, תסביר את זה, זה מורכב משניים. אתה רוצה להיות מפורסם, נניח, בגלל שתי סיבות. אחד, כי אתה רוצה להרגיש טוב ולא מוכן להרגיש רע. שתיים, כי אתה חושב שאם תעריך את עצמך זה צריך טוב. נכון. יפה. מי אמר שהם תלויים אחד לשני? לא, מי אמר ששניהם מחויבים בכלל? יכול להיות שאתה גם לא צריך להרגיש טוב, ויכול להיות שאתה גם יכול להרגיש טוב בלי להיות מפורסם, בלי להעריך את עצמך. כן. מה אם אתה תסביר? ששניהם לא מחויבים, שאתה יכול גם, אתה לא חייב להרגיש טוב. ואתה גם לא חייב, ואתה כן יכול להרגיש טוב, ואתה לא חייב להעריך את עצמך כדי להרגיש טוב. יפה, זה שתי פרצות מצאנו. יפה, עכשיו תשאל, מה אתה יותר חושב שנכון? שאתה חייב להרגיש טוב, או שאתה חייב להעריך את עצמך כדי להרגיש טוב? חייב להרגיש טוב. בגלל זה אמרתי שזה מחויב של זה. כלומר, לא מחויב להעריך את עצמך, אבל כן מחויב להרגיש טוב ביחס לזה. תראה, מצד אחד, אתה יכול להגיד, בוא נחסל את המחויב הראשון. שהוא להרגיש טוב. מצד שני אתה יכול להגיד, תקשיב, זה מחויב ראשון, בוא נפטר במחויב הקל יותר. אתה חייב להעריך את עצמך כדי להרגיש טוב. איפה אתה בוחר לצעוד? השאלה היא איך... מחייב להעריך את עצמך ומחייב להרגיש טוב. אני עדיין כתוב מחובר למטרה של למצוא למה זה לא טוב להעריך את עצמך, נגיד, נכון? נכון. אז איך מתחילים? קודם כל בוא נבין למה אני חושב שזה טוב. תראה, המטרה שלך זה למצוא למה זה לא טוב להרגיש טוב. המטרה שלך למצוא למה זה לא טוב להרגיש טוב ולמה זה לא טוב להעריך את עצמך. למצוא את האופציה הזאת, שתהיה מסוגל לחשוב על זה בצורה ריאלית. האמת שאני רואה פה איזה משהו. זה מדהים, כי בסופו של דבר, אתה עדיין תגיד אני רוצה להרגיש טוב או לא רוצה להרגיש רע. אולי. אבל אם אתה תגיד את זה, זה אחרי שאתה בטוח במאה אחוז שאין הבדל ביניהם. אבל זה כבר החיסרון. פתאום אני רואה את זה. שמה? שעצם הרצון להרגיש טוב בכלל... רגע, תעצור לפני כן. כדי להגיע למצב שאתה מוצא מה רע בלרצות להרגיש טוב, או מה רע בלהרגיש טוב, או מה רע בלהריע את עצמך, לשם כך אתה מתחיל ממה אני יודע. שאני רוצה להעריך את עצמי, רוצה להרגיש טוב, אז אתה שואל למה? בדרך כלל למה אתה מגיע החוצה, ואז אתה יכול לראות את ההפך. אתה מבין מה אני אתכמד? מה אתה מבין? שככה אתה פורץ את המחויב. איך אתה פורץ אותו? אתה שואל למה? למה אני רוצה אותו? ואז יש לך את המחויב הפנימי יותר. כלומר, ואז הוא רק אפשרי. כן? יש לך פה קיר, אתה בכלא, אתה רוצה לראות מה יש בצד השני. רוצה לחפור מתחת לאדמה, לצאת החוצה לראות מה יש פה. פה צורה, צורה, מהות, עברת, יצאת החוצה. כן. ואז אתה יכול לבחור, עכשיו שיש לך מנהרה, אתה יכול לבחור איפה בלך להיות. נכון. אוקיי, מה התחלת אתה להגיד? כאילו אם אתה תנסה להגיע לפה ישירות, אתה לא יכול. צריך להיכנס פנימה לתוך זה, ואז להגיע למהות, ואז אתה יכול לצאת החוצה, להפך. המהות תביא אותך לראש נקי. כשיהיה לך ראש נקי, אתה תוכל לראות בצורה אובייקטיבית מלאה למה זה רע. נדמה, למה זה טוב, אבל גם למה זה רע. אתה בעצם צריך להגיע למקום שלפני הטוב והרע. כאילו, אופציה שעולה לי למה זה יכול להיות רע דבר כזה, זה כי זה משאר. כלומר, זה רע אם זה מחויב. אני חושב, כי אז זה משעבד אותך בעצם ל... למה אתה מדבר? להעריך את עצמך למה זה רע? כן. או כל מחויב שהוא בעצם, או גם המחויב של לרצות להרגיש טוב, שזה בעצם... לא הבנתי אותך. אני עדיין לא רואה למה זה רע, אבל אני אומר, אם זה מחויב אז זה רע, כי אז זה משעבד אותך, אתה לא חופשי לנוע בין ה... אתה כרגע מעריך את עצמך? לא, איקס, לא יודע. תשובה, כן, באופן יחסי. אוקיי. עכשיו, אם היית מפורסם, נגיד, אם היית מעריך את עצמך יותר? נגיד. נניח שכן, יותר. עכשיו, אתה לא באמת כרגע לא מעריך את עצמך בכלל, עדיין נגרם לך אסון, אבל לפחות זו לא תמונה קטלנית. כן, אני חושב בעצם. מהכיוון, שאתה תגיד איזה מזל שאני לא מפורסם, מהכיוון הזה, אתה עדיין, כן, בזכות זה אני לא מעריך את עצמי, מהכיוון הזה, אתה עדיין קרא לך נזק, כי אתה עדיין באופן יחסי כן מערכת עצמך קצת. תראה,
והכיווי יש לך ככה, יש, אני רוצה להיות שם, אם אני אהיה שם זה טוב. אוקיי, אז באופן יחסי גם תהיה שמח, כי אתה גם כן מעריך את עצמך קצת. אם תגיד שלהעריך את עצמך זה טוב, אתה צריך לשמוח, כי באופן יחסי אתה מעריך את עצמך קצת. אם תגיד שלהעריך את עצמך זה רע, אז אתה צריך לשמוח שאתה לא מעריך את עצמך יותר מדי, כאילו, אבל עדיין אתה בבעיה, כי אתה עדיין מעריך את עצמך. כן. באופן עקרוני, אתה עדיין מעריך את עצמך. באופן יחסי. אבל זה לא בעיה שאני מעריך את עצמי, אלא זה שאני רוצה את זה. נכון? לא, לא. לא, לא, הנה, יפה. ברחת לי, לא. עצם זה שאתה מעריך את עצמך, זאת הבעיה. ראית כי ניסית לברוח לי? אני אסביר לך, לא מעניין אותי כלום, יש מושג שנקרא, יש מושג שנקרא להעריך את עצמך, יש מושג כזה. אני רוצה תסביר לי למה הוא רע. להבין את הכוונה, כי אתה עוד פעם באת להגיד לי, כי משהו אחר. לא, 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 הוא בכבודו רצון, למה הוא רע. להבין את הכוונה שלי? כן. אני רוצה לגרום לך לכך, שכל פעם שאני אומר לך, אתה רוצה להעריך את עצמך? פשוט תפחד פחד מוות, כאילו כמו מלאך הרמת אומר לך, אתה רוצה למות? רבי נחמן אמר פעם בליקוטי מוהר"ן, סכנה גדולה לקבל כבוד. וסכנה, סכנת נפשות ממש. אם אתה רוצה לחסל מישהו, תן לו כבוד. זה כאילו כמו מלאך הרמת רודף אחריך. ובמקום לתת לך, זה כמו קונדסון, שהוא רודף אחריך עם הפתעה, וזה בעצם מפוצץ אותך. כן. אז הוא רודף אחריך, אומר, קח, קח כבוד, קח כבוד, קח כבוד כדי לחסל אותך. שאלה, אתה מצליח לראות את זה. לא. אוקיי, השאלה אתה מצליח לדמיין את הכיוון. לא, אני מבין את הרעיון. אני פשוט לא מבין איך אני יכול לראות. אם מישהו היה אומר לך, אתה יכול להיות הכי פורסם בעולם, מה היית חושב שהוא נותן לך? מתנה. מתנה, כן. לפעמים אתה גם יכול לראות את זה שכאילו אומר לך, בוא תתנדב להיות פצצת אטום. רק דרך חסרונות. וכאילו הוא אומר לך, בוא נשים בתוכך פצצת אטום. רק דרך חסרונות של הדבר, אני לא יכול כשלעצמו לראות למה זה רע. אני אומר רק דרך חסרונות. ולמה זה טוב? בגלל שזה בגלל היתרונות של הדבר? טוב, בגלל היתרונות. אתה צריך להגיד על היתרונות, ואז אותם לראות חסרונות. כן. איך? כאילו, מה היתרונות? היתרון, אני צריך לעשות את התהליך, אין בדרך כלל. אבל בואו נתחיל, קצת, נו. היתרון זה, נגיד ערך עצמי, נגיד ערך עצמי, שזה שווה להרגיש ממש ממש טוב. נגיד. למה? למה? מה למה? למה זה שווה? למה ערך עצמי שווה? אני אומר לך שערך עצמי, אתה צריך להגיע למצב שערך עצמי שווה להרגיש ממש ממש רע. מה זה ערך? אבל ערך עצמי זה להרגיש טוב, מה זה ערך עצמי? תגיד לי, לא... מה זה ערך עצמי? זה שאתה חושב שאתה בעל ערך, זה לא קשור למה שאתה בורא. חושב שאתה משהו, חושב שאתה טוב. זה גורם לך להרגיש טוב, אתה צריך להגיע למצב להבין למה כשאתה מעריך את עצמך אתה בכלל מרגיש רע. אה, הבנתי. בין להעריך את עצמך ללהרגיש טוב. כן. אוקיי, מעניין. מה שמדהים, שגם דיברנו על זה לפני כמה דקות, ואתה פשוט פספסת, אמרנו ששני דברים שונים. לא, לא פספסת. היית פה. אבל אפשר להתחדד עוד איזה נקודה. שאני כאילו שואל את עצמי, מה זה בכלל להעריך את עצמך? מה זה הדבר הזה? מה זה להעריך את עצמך? זה שאתה חושב על עצמך, משהו. אתה אומר לעצמך, אני ככה וככה. אף פעם לא חשבת מה נקרא להעריך את עצמך? אף פעם לא התבוננת בזה? כן, אבל... מה, אתה כל כך הרבה זמן... לא, אבל אני אומר, איפה בא האלגוריתם שלה להרגיש טוב? כלומר, אחרי מה זה מגיע בדיוק? זה כאילו בא אחרי ש... אתה צריך, בעיקרון, תראה, המערכת שלך כל כך מקולקלת, שלא יזרוך גם להחליף מערכת הפעלה. אתה צריך להיכנס לרמת ה-0-1 ושם לבדוק בדיוק שם מה, איפה ה-0 התחלף ל-1. אתה יודע מה אני מתכוון? כן. כאילו להיכנס לתוך השכבה של מערכת הפעלה, לתוך השכבה של החומה, לתוך השכבה, עד שתגיע, עד שתגיע לרמת ה-0-1 ושם אתה צריך לשנות. כן. מה אתה אומר? אני רוצה להבין מה נמצא שם בין להעריך את עצמך ללהרגיש טוב. למה זה מתחבר בכלל? כאילו, מה הקשר? מה זה אומר בכלל להעריך את עצמך? עכשיו אני רוצה לתת לך עוד נקודה למחשבה, אני יודע שאתה תכף תמצא לי את ההפך שלה,
וטוב שכך, אבל אנחנו פריך נתבונן שני אחד. כשאני פה מדבר איתך, אני מושך אותך פנימה. תשים לב שלפעמים אתה מדבר עם אנשים שהם עדיין מושכים אותך החוצה, לכל מיני קשקשת של לא מעריך עצמי, כן מעריך עצמי, כאילו, תמיד מה אני מקבל. כן, נמצא בחברה. תשים לב, גם ברמת החקירות הפנימיות, יש, תיכנס דוח פנימה, ויש, לא, בוא נתחיל לחקור סיבות וקשקושים ועניינים, ואולי יש בג. אולי יש בג פה, אולי יש בג שם, אולי יש משהו פה. יש לנו הנחות יסוד מסוימות, שיש לנו מחויבים מסוימים שאני מסכים איתם על זה. אנחנו מסכים על המחויבים, אנחנו צריכים לדבר על כל מיני דברים אחרים. כן, אבל אף אחד לא חוקר את השורשים. כן. שים לב לזה, כי כרגע המוח שלך חושב בכיוון הנכון, לפחות לשנייה חשב, בכיוון של בוא נבדוק מה יש מאחורי המעריך, מרגיש טוב כי מעריך את עצמי. אתה מבין? עכשיו, לעומת זאת, אם אתה תתחיל עכשיו סתם לקשקש עם אנשים, אתה יכול להגיע למצב של, טוב, אני מעריך את עצמי, לא מעריך את עצמי, כן, מה אתה צריך, אבל מי אמר בכלל שצריך להעריך את עצמי? מה נסגר עם זה, כאילו? כן. כן, אבל מילאתי סתם אנקדוטה, שאלון בפסיכולוגיה, כזה של מה אתה יותר כזה, או לפעמים אני מרגיש שרגישותיי. מילאת הכל לפעמים? אה? מילאת הכל לפעמים? הייתי הרבה באמצע, אבל זה היה פשוט נורא מעניין לראות את הסט אמונות שדרך השאלות כבר אתה רואה מה הנחות היסוד. של השואל. כן. מעניין. טוב, אוקיי, בוא נמשיך. טוב. מה הסיפור? מה מחויב אצלך שאתה רוצה להעריך את עצמך? למה? מה זה אומר בכלל להעריך את עצמך? זה כאילו שווה חוויה. מה יש להרגיש טוב? זה כאילו שווה להרגיש טוב. אבל מה זה אומר באמצע הזה? כאילו יש איזה... אני אומר... גם לאכול פיצה זה אומר להרגיש טוב. בסדר? כן. מסכים איתי? כן. יפה, אבל זה לא קשור. מה, עצם אכילת הפיצה עושה לך טוב? אוקיי. להעריך את עצמי זה שאני... אומר לעצמי, שאני מאמין לעצמי לגבי איזה משהו, שאני שווה משהו. שאני מאמין, ואני אומר, יש לך הוכחה אפילו. כאילו, באמת, שמה? מה? מאמין שמה? מאמין שאני בעל ערך, שאני, יש לי משמעות, שאני יש, שאני קיים. לא, זה לא נכון, גם חוסר משמעות זה יש, רק יש גרוע. אוקיי. גם לשנות את עצמך, אתה עדיין יש. אבל זה כאילו השלכות שונות, אבל של... טוב, מה אתה מנסה להבין עכשיו? מה זה להעריך את עצמך? כן. אוקיי, מה זה להעריך את עצמך? זה... מה שואלים? מה שואלים? מה שואלים? למה? לא. מה? מה זה להעריך את עצמך? איך אתם מפרקים את השאלה? להעריך את עצמך, זה התשורה, מה המהות? להרגיש טוב. לא? יש לך מה להעריך את עצמך. להעריך את עצמך, מה המהות של להעריך את עצמך? להעריך משהו. נכון. כן. מה המשמעות, מה המהות של להעריך משהו? הערכה. להעריך. להעריך. מה המהות של זה? מה המהות של להעריך? פעולה כלשהי. להעריך זה ביטוי של? של חשיבה. לא. של... לא. שלי. לא. זה משהו יותר בסיסי. אל תקפצי לחשיבה. של ערך. ערך. קודם כל צריך לשאול, מה זה ערך? מה זה ערך? אתה מבין את הכוונה? תראה, להעריך את עצמך זה מקרה פרטי של להעריך משהו. להעריך משהו זה מקרה פרטי של להתייחס למשהו כבעל ערך. ואז, ולהתייחס למשהו כבעל ערך זה ביטוי של, של תפיסת יש ערך ואין ערך. אתה מבין את הכוונה? כן. מה אתה מבין? ש... אתה מצליח לראות שזה צורות של משהו? כן, אתה מצליח כן. לראות מתוך ערך כלפי משהו, כלפי עצמך. אתה מצליח לראות את זה כאילו? כן, כן, כן. מה אתה רואה? זה אלגוריתם כזה שאני עושה, שהוא... שמה? תלך אחורה. קודם כל אתה מתחיל, קודם כל אמרנו, להעריך את עצמך. להעריך את עצמך. אז אני צריך לפרק את זה. זה שייך לקבוצה של, לביטוי של? להעריך משהו, זה להעריך, זה ערך, לתת ערך למשהו.
הדבר? מה זה לפני לתת ערך למשהו? לשאול מה זה ערך בכלל. מה זאת אומרת לערך? אני מעריך את זה, אני חושב שיש לי ערך. אני חושב שיש למשהו ערך. זה כאילו... אתה חושב שלקיר הזה יש ערך. מה זה אומר ערך? מה הכוונה ערך? ערך זה... מה התועלת של זה בעבורי? מה התועלת או... מה שאתה מעריך את עצמך פירושו שאתה חושב שאתה מביא לעצמך תועלת? כלי אתה מפורסם, זה גורם לך לחשוב שאתה מביא לעצמך תועלת? סוג של תועלת. כן, אתה יכול גם להעריך את עצמך על זה שאתה נח בבית. נורא, אני מבין לעצמי תועלת אחרת. אז אתה גם יכול לא להעריך את עצמך על זה שמגלל שאתה מפורסם, אז אתה לא יכול לנוח בבית. אני עדיין נמצא בנקודה של מה זה ערך. לא, ברור, ברור, סתם רציתי לשם דוגמה. אוקיי, מה זה ערך באמת? זה כאילו מה משהו שווה, מה האומדן שלו ביחס למשהו אחר. אני עדיין רוצה להבין את זה. כמה זה שווה, כאילו איפשהו, מאיזה בחינה. לא הכוונה ערך. על מה מבוסס? ערך, משהו מאחורי הערך. יחס, ערך זה ביטוי של משהו אחר. ערך זה ביטוי של משהו. אתה צריך לחשוב במה תלוי כל סולם הערכים שלך. שאתה אומר זה טוב, זה רע, מה זה תלוי? שאתה אומר אני מעריך את זה, זה לא מעריך. מה זה תלוי? זה ביחס למשהו. ביחס למה? לרצון, למה שאני רוצה. לאיזה רצון פנים, לאיזה משהו. מה זה משהו הזה? והאם אתה בטוח שהוא נכון? ערך זה ביחס למטרה כלשהי, לא? נגיד, לפלאפון יהיה לי ערך ביחס למה שמושב שלי. מה לך מטרה? מה לי מטרה? אחרת אם אני... אין לי את המטרה, אז אין לו ערך בשבילי. אז מה זה אומר בעצם? שאתה רוצה במרכאות להיות מפורסם בשביל... כאילו, אתה צריך תמיד לחבר את זה, כאילו, אותו כזה, איך זה מתחבר? מה זה שיש לך איזה מטרות? איך אתה צריך לחבר את זה? אני רוצה להיות מפורסם כדי... עכשיו שאתה בא לערך? ביחד, כדי למלא איזה מטרה, ביחס למטרה אחרת כנראה. נכון? איזה מטרה? המטרה הסופית כנראה. מה המטרה הסופית? המטרה הסופית... להיות אלוהים? להיות הכל, להיות הטוב המוחלט, ביחס, מתקדם לעבר הטוב המוחלט, כאילו בראש שלי, באשליה, בזה, בשביל. לא הבנתי מה המטרה הסופית, אתה רוצה להיות טוב המוחלט. יש לזה ערך, מה? אם תהיה טוב המוחלט זה ספק אותך. אתה תגיד, אה, אבל חסר לי, למה אני לא רע המוחלט? אז זה שלמות. אז אתה תגיד, חסר לי, למה אני לא בחיסרון? אבל זה לא נכון, כי אם אני הטוב המוחלט זה לא יחסר לי, כלומר... אתה בטוח בזה? אתה יודע את זה מגוף ראשון. אבל אם חסר לי, עזרה לי. נכון, תמיד אין לך מה. כל דבר חסר בו משהו. אז זה לא טוב מוכלט. אבל יש כזה נזק שלא חסר. טוב, לא משנה, אל תחזור לשם עוד פעם. תחזור לי עכשיו לסיפור שאתה רוצה להעריך את עצמך. איזה נזק נגרע מזה? איזה נזק? איזה נזק נגרע מזה שטוב לך? איזה נזק נגרע מזה שאתה מעריך את עצמך? זה בעצם חוזר, עוד פעם, מה שדיברנו בפעם הראשונה הראשונה, אתה צריך לראות מה החסרונות, לדמיין את הדבר הכי גרוע ולמצוא מה טוב, ואם תצליח, סיימת. עכשיו אתה חופשי לבחור כרצונך. אבל זאת אותה שאלה מהכיוון השני, אבל... זה תמיד אותה שאלה מהכיוון השלישי. לא, אבל כמו שאני לא יודע לענות על למה זה רע להעריך את עצמי, אני גם לא יודע לענות למה זה טוב.
לא, תסביר לי, נכון, לכן תענה לי על השאלה, למה זה טוב לאהוב את עצמך? אל תמצא לי תשובה למה זה...